קורס מדויק של 6 שבועות שהיא הצליחה להעביר לנו בצורה יוצאת דופן את כל המידע שאנחנו צריכים. כשבחרתי להפוך תחביב למקצוע ולהפוך למפיקת אירועים, חיפשתי מקום שיתנו לי ככה באמת את הכלים הכי פרקטיים, הכי ממוקדים, כדי להצליח להיות מפיקת אירועים מצוינת. הייתי צלם מגנטים, וכן ראיתי את הדברים מהצד, היה לי את הרצון לעשות את כל זה, להיות באמצע, להיות זה שמכין את הכל, מביא את הכל, באמת מאפס לשלמות. אמרתי אני אלמד קצת, אבל לא יותר מדי. אני חייב להגיד שמיכל הפתיע אותי. אני חושבת שיצאתי עם כלים שעכשיו אני באמת יכולה להצליח ולעבוד בתור מפיקת אירועים. אני מפיק אירועים, אני עושה את זה, ממצב שכמו שאמרתי, רציתי לעשות את זה כמשהו מהצד, היום אני, כן, מפיק אירועים ממש. הקורס הזה נתן לי את היכולת להיות מפיקת אירועים מצוינת מ-day one. הקורס לימד אותי לבוא בביטחון לשטח, ובידיעה שגם אם יש בלטם, אני יודע איך להתמודד. ואני חייבת לציין שמיכל היא אישיות מדהימה, שהיא מאוד אכפתית ומאוד מאוד עוזרת, ולי היא עזרה באופן אישי במהלך הקורס כבר להתחבר עם קולגות שלה ולהיכנס לתחום של הפקת אירועים. ממליצה מכל הלב.